בוקר שקט מאוד יחסית, אחרי לילה שקט יחסית בגזרה שאליה אני צמוד. השקט מלמד כי המצרים מלקקים כנראה את הפצעים של אתמול. אתמול, אתם זוכרים, נפגעו טנקים מצרים רבים לאורך קו התעלה. חייל אחד בקו הגדיר את המצב בצורה יפה. זה דומה להכנות לפני ששת הימים, כך אמר, אלא שהפעם מתכוננים תחת אש. המורל גבוה, גבוה מאשר בעורף. ההרגשה טובה. מצטיידים, אוכלים, מתקלחים, מתארגנים. התמונה דומה בכל מקום. טנקים מצטיידים, ארטילריה פורקת פצצות, תור ליד מסעית השקם, מקלחת ליד ג'ריקן מים, תפיסת שלווה בצל זחלם. אפילו שח משחקים שניים שהציבו ארגז בין שני כיסאות. בשמיים, כדאי שתדעו, שולט חיל האוויר שלנו. השמיים נקיים. מיכאל קרפין, סינגר.